אני לא מוכן לקחת על עצמי את האחריות הזאת לפגוע בו ולעשות לו ניתוח מיותר. ידידי היקר מעוות לגמרי לחלוטין את העניין של אבית מילה. דוקטור, יודעתי, אספר לנו קצת על עצמך. אני סגן מנהל מחלקת אגף נשים ויולדות בלניאדו. ובנוסף, אני גם מוהל ותיק. הכי גדול שלי, כבר זה הבן שלי, היה הברית הראשונה שלי. ברוך השם, הכל עובד, יש לו שלושה ילדים ועוד אחד בדרך. לא פחדת להתנסות עליו? סליחה שאני... לא, ניסיון כירורגי היה לי גם קודם, וגם הבאתי לקישוט איזה מוהל שהיה איתי. שי, אז אתה בחרת לא למול את הבן שלך. נכון. זו החלטה מאוד מאוד עמוקה, שמבוססת בין היתר הדברים שאני למדתי. יש לי תואר במקרא, פילוסופיה יהודית ומדעי הדתות. אני דתל"ש, גם אשתי באה מבית חרדי. אז אני מבין את כל העניין הדתי הזה, ומהמקום הזה בעצם אני מגיע, אבל אני מסתכל על זה גם מהבחינה היותר מוסרית אישית. אני אבא לילד בן שנתיים. אני לא מוכן לקחת על עצמי את האחריות הזאת לפגוע בו. לפגום בו ולעשות לו ניתוח מיותר. אתה חושב שזה פגימה, אני חושב שזה פגימה. הקדוש ברוך הוא שברא את האדם, הוא רצה שהאדם ישתתף בהשלמתו של הבריאה. אני חושב שזה רגע שאתה עושה את הברית מילה, אתה אדם שלם יותר, אתה לא יודע פגום יותר. אתה פוגם בבריאה. אני לא פוגם בבריאה, אני משלים את הבריאה. איך אתה משלים על ידי שאתה מחסיר? אז אני אגיד לך, אני מלתי המון בריתות של עולים מרוסיה, בכי מבוגר אצלי היה מ-72. בן 72? בן 72, יהודי שבא לעשות ברית מילה, הוא, הבן שלו והנכד שלו, באותו יום, על אותו שולחן ניתוחים. שהוא ירד עם המקל סבא, אמר, סוף סוף אני יהודי. כלומר, כל השנים הוא הסתובב עם הרגשה שחסר לו משהו. והבן שלו לא יהודי? הבן שלו לפי ההלכה הוא יהודי לחלוטין. הוא רק יהודי שלא עשה ברית מילה. את ההלכה הוא יהודי קשה לחלוטין. היהדות לא מאפשרת לך לצאת מהיהדות. אם נולדת יהודי, את חייבת להיות יהודי. התחתנת יהודה. אז אם היהדות לא מאפשרת לצאת, אז למה צריך את ה... הברית מילה זה סוג של קריטה שבין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. הסיבה שעושים ברית מילה זה מין זיהוי שהאדם הוא יהודי. נכון. זה סימון דתי, שאין לו שום סיבה, חוץ מסיבה דתית, שאנחנו לא אנשים דתיים. אני חושב על זה ככה. אלוהים ברא את העולם. נתן לעם אחד מצוות ואומר, אתם העם שלי. איך אני אמצא דרך כדי לייחד אתכם משאר העמים האחרים? תפגעו באיבר המין שלכם, תמנעו מעצמכם כ-80% הנאה מינית. ממש לא. אני לא חושב שיהודים שעברו ברית מילה נהנים פחות מחיי סקס. אם אתה נולד לתוך זה, אז ברור שאתה לא יודע מה איבדת. אבל גם בגמרא כתוב שהאישה יודעת וקשה לה לפרוש מהערל בגלל שהיא נהנית איתו יותר. אני מכיר את זה מצד הרמב״ם שהוא טוען שזה מתיש את הרצון לקיים מחסמים בעקבות הברית מילה. אבל עשו מחקרים גם על ידי סקסולוגים בנימולים שנימולו פה בארץ. ולא היה ירידה בתפקוד מיני. לא ירידה בתפקוד המיני, בהנאה. גם לא בהנאה המינית. אתה לא יכול למדוד את זה בצורה מדעית, זה רגשי. בן אדם מרגיש שהוא איבד את ההנאה המינית שלו, וגם מבחינה חברתית. אם היה בהלכה שצריך לקעקע על הגוף סימן איזה מגן דוד, אז מה? כולם היו עושים את זה, זה היה לגיטימי, זה היה חברתי. האם זה הופך את זה להיות נחוץ? לא. אין לזה סוף, זה התפלספות שאין לה... זה לא התפלספות. תחשוב, באפריקה יש שבטים שלמים שמלים את הבנות שלהם. זה נראה לך לגיטימי? היהדות נגד זה? עזוב היהדות נגד זה, אבל זה תרבותית אצלם, זה מקובל. אני שואל אם זה נראה לך לגיטימי, כיוון שזה... לא לגיטימי. אז היהדות עושה את אותו דבר לבנים. טוב, אתה משווה קריטת... קריטת החלק של ההנאה שמכיל את העצבים, כן? טוב, אני חושב שידידי היקר מעוות לגמרי לחלוטין את העניין של הברית מילה. אור לך, זו חתיכה של אור שעודף, שמכסה את האיבר, את האתר. יש לו תפקיד מסוים? אין לו שום תפקיד ידוע. אנחנו עושים את הברית מילה כציווי דתי, לא כציווי בריאותי, למרות שיש יתרונות בריאותיים מסוימים בביצוע ברית מילה. פחות זיהומים בדרכי השתן, אין סרטן של העורלה, אבל זאת לא הסיבה. הסיבה היא סיבה דתית. מה אתה מרגיש באותו רגע? תלות שאני מקיים, מצווה מאוד חשובה. היו תקופות שהיו יהודים שלא רצו לעשות ברית מילה. התנועות האלה שהם נגיד קליטת איברים, היו בעבר. אבל איך אומרים, עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. ורוב הציבור חילונים כדתיים ימשיך לעשות ברית מילה. זה אני מסכים. גם לא בחרתי בזה במקום של תנועה. לפני שבכלל התחתנתי, אני ידעתי שאם אי פעם יהיה לי ילד, אני לא אעשה לו ברית מילה. מה אתה מרגיש כשאתה רואה שמלאים ילד? חלחלה. הפעם האחרונה שיצא לי, זה היה ממש אחרי שהבן שלי נולד. ואני הגעתי לשם, והכל היה כזה שמח, ובלונים, וזה נראה כמו מסיבה. ופתאום מגיע תינוק, ואני קולט שהילד לא יודע מה קורה איתו. והם הולכים תופסים את היצור חסר ישע הזה. לוקחים חלק מהגוף שלו, חותכים. קשה לי עם המחשבה הזאת שכולם שמחים וחוגגים ומאושרים וצוהלים לפגום בבן שלהם. אני רוצה לשאול אותך שאלה. הבן שלך גדל בסביבה יהודית. הוא ילך לגן, הוא ילך לצבא. ואם הוא יבוא אליך ביום אחד בטענה, אבא, למה לא עשית לי ברית מילה? הוא לא יבוא בטענה. מאיפה אתה יודע שהוא לא יבוא? תראה, אני מאומץ, והורים שלי תמיד הסבירו לי את זה. זה היה ברור מאליו, זה חלק ממני. אז אם אני מגדל אותו עם ההבנה שזה חלק ממנו, הוא גדל עם זה כהבנה לכל דבר בעניין. כשהוא יגיע לאיזשהו גיל שהוא יצא עם בנות, מישראל, זה יכול להיות גורם מפריע? לא. למה? כיוון שכל שאלה של אחד גדל, אם אני עכשיו מגדל אותו, תשמע,
אתה שונה. בסביבה מסביב, לא יאהבו אותך, לא יקבלו אותך, אז ברור שאני... אבל זה נורא מצחיק שאתה אומר את זה, כי כאילו גידלו אותך להיות בתוך הדת, ואתה היית דתל"ש. כן. אז איך אתה מסביר? אז זאת אומרת, שמחנכים אותך, בדרך מסוימת זה לא נותן ביטחון שאכן אתה תהיה... זה נתן לי ביטחון שאני בסדר, עד שהתחלתי ללמוד, והבנתי שלי אין את הזכות המוסרית לעשות את זה. ההורים שלי החליטו זה שלהם. אני לא מוכן להחליט עליו שום דבר, זה הגוף שלו, הוא נולד שלם. עכשיו אני אתן לך את הטלפון שלי, תתקשר אליי בעוד 18 שנה ונשמע אותך. נראה אם הבן שלך לא יבוא בתלונה, למה לא מלטה אותי? אם יגיד לך אחד הילדים שלך שהוא לא הולך למול את הילד שלו, מה תעשה? זה לא יקרה כמו שהוא חושב שחינך את הילדים שלו. אבל נניח וזה קורה. אני אקבל את זה, אבל זה יהיה לי קשה. למה? כי זה פורק מהמסורת, פורק מהחינוך שאני מחנך אותו. יש לי בת שהיא חילונית, ואם יוולד לבן, היא תעשה בית מילה. אם היא לא תעשה, אתה תנסה לשכנע אותה? אני אנסה לשכנע אותה, אבל אני לא אכפה עליה. כשחבר, בן דוד, מישהו בא ואומר לך שהוא הולך לעשות ברית מילה לבן שלו, אתה מדבר איתו על זה? השאלה אם אתה מנסה לשכנע אחרים. לא, אין לי שום אינטרס לשכנע אף אחד, כל אחד בוחר את הדרך שלו. אבא שלי, זכרונו לברכה, היה בן אדם דתי. הוא לא הכריח אותי להיות דתי, הוא לא הכריח אותי להיות חילוני. המשפחה שלך, איך היא קיבלה את זה שלא עשיתם ברית מילה לבן? לא אהבו את זה בלשון המעטה. הוא בא במשפחה דתית. וניתקנו איתם קשר. מה זאת אומרת? עד כדי כך. הדוד לא היה מוכן לבוא לברית, כי רצינו לחגוג, רק מסיבת ברית, לא ברית ממש. הוא אמר, הוצאתם אותו מעם ישראל, הוא לא יהודי, אני לא מוכן להשתתף בשמחה, זאת אמרנו לו יום טוב. תגיד לדוד הזה שהוא עשה שגיאה. אני חושב שצריך להכיל, להחרים זה לא הדרך הנכונה. תודה רבה לכם, ונגיד כמובן תודה ללאגר אנייל, נמל תל אביב, ולספוט הוסטל שאירחו אותנו. אז לשתות לחיים. לחיי הזכות להתווכח. כן. חיים. תבטיח לי שבעוד 20 שנה תרגיש אותי. בעזרת השם. אהבתם את הפרק? רוצים אתם לבחור מי ייכנס לבר בפרק הבא של נכנסו לבר? הגיבו למטה. אחי, עם מי אתה מדבר?